ישוב אדם, ערב טוב קהל קדוש, נר שמיני של חג החנוכה, יום ההולדת של אשר המתוק, שבעזרת השם היום חוגג יום הולדת 50. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. שאל אותי אשר המתוק, מה זה אומר גיל 50? רציתי להגיד, אולי התביישתי, רציתי להגיד לו שאין יותר 49. רציתי להגיד לו גיל 50, תשכח מהספרה 40 וכבר עליך החלפת קידומת. ואתם יודעים, בארץ זה להחליף קידומת, זה צפון, דרום, זה לא, אתה לא נמצא באותו מקום. אבל באמת, גיל 50, מי שקצת יראה בכתובים, גיל 40 זה עיקר המעבר והשינוי. אומרת הגמרא שגיל 40, מביא הזוהר הקדוש, גיל 40 הוא עיקר השינוי. הוא עיקר המעבר של האדם בין גיל מסוים לגיל מסוים. יש הרבה התחלפות של הגוף. הרמב״ם מביאים, המפרשים, שהרמב״ם מביא בעיקר על עניין הרפואה והגיל, שבגיל 40 יש הרבה שינויים שחל אצל האדם. על אחת כמה וכמה בגיל 50 ו-60, ואז מגיעים למה שאומר תהילים, ימי שנותינו בהם 70, אם בגבורות 80, אז ודאי של-70 ו-80, ל-10-10 יש גם הקדמה, וזה 50, אז כפרה עליך, אנחנו בזמן עכשיו, שככה אומר רבי יחיאל עזק מקומרנה, אומר שאדם מגיע לגיל ה-40, לגיל המם, ידע, זה גיל מאוד מאוד חשוב, בעיקר שמגיע לגיל הנון, יכול לדעת שעכשיו בגיל הזה, בנון, הרבה תומה יורדת מאדם. לכן נאמר 50 שערי תומה. למה? בגיל הזה יש פחות זמן להתעסק בשטויות, למרות שלצערי, יש עדיין שבגיל 50 מתחילים להתעסק בשטויות. הוא עכשיו בגיל 50, עושה לך ג'ל בפוני, שם לך, אני יודע מה, יוצא למועדון, מרגיש בן 12, הטמבל הזה, נשאר לו עוד כמה דקות לחיות, הוא חושב שהוא רק התחיל. אבל באמת, באמת, הגוף נחלש, היצר הרע יורד, הנון הזה יורד למטה, לא סתם נון סופית. אומר המדרש הגנוז מביא, הנון הסופית זה עוד שהיא מתחילה מלמעלה, אבל יורדת הכי נמוך באלף בית, מהמנצפח, מהחמש אותיות סופיות, היא יורדת הכי נמוך. למה יורדת הכי נמוך? למה האדם הזה עכשיו מתחיל את הירידה הגשמית שלו ומתחילה הרוחניות שבו? הרבה אנשים עכשיו מתחילים יותר להתעסק ברוח, יותר בנפש, יותר בעכשיו, כאילו עכשיו יותר בעיות רפואיות, יותר פתאום זה התחיל לי, סכרת, חרטה וזה, פתאום אין לו זמן עכשיו לעשות שטויות. עכשיו הקדוש ברוך הוא מתחיל להעסיק אותו, תתחיל לשמור על הגוף שלך. עד היום לא שמרת, עכשיו תתחיל לשמור. אבל אני מאחל לך שהרוחניות שיש בך והחיים היפים שהראית לאנשים, שאפילו לא היית חייב להם לתת להם, זה ישמור עליך ויגן עליך לעוד 70 שנה מהיום, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אבל בעיקר ועיקר ועיקר עיקר הגיל הזה, עיקר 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 השיעור הזה, התעסק היום בנר שמיני של חנוכה. אבל לאלה שיצפו בבית בשיעור הזה, וכבר חנוכה יהיה היסטוריה לשנה הזאת, תשפ"ג, אז אנחנו נתעסק במה צריך ללמוד מחנוכה לכל החיים. מה מלמד אותנו החנוכה הזה, ובכלל כל חנוכה וחנוכה שאנחנו חוגגים. וזה המעלה שלשם כך התכנסנו כאן היום בישוב אדם היקר. אומרים רבותינו, דבר שיש בו תימה גדולה, רואים עינינו. אומר הרב, אנחנו רואים דבר שיש בו תימה גדולה. יש בו חוסר הבנה מוחלט, משהו לא מתיישב עם הדעת, משהו לא מובן. אומר הרב, שהרי כל חג החנוכה זה להבדיל בין החשמונאים לבין המתייוונים, בין היחידים לבין הרבים, בין החלשים לבין החזקים, בין המעטים לבין אלה שמתרבים. זה כל חג החנוכה. להראות לך דבר אחד, גם אם אתה לבד, אל תפחד. גם אם אתה הולך עם השם בודד, השם איתך לעד. ממה אתה מפחד? אז כולם משתנים, כולם עושים רפורמות, כולם עושים שינויים, כולם עושים תוספות, ואתה נשאר של הקדוש ברוך הוא, יציב, ישר, נכון, אהוב, קיים, חביב. אומר חג החנוכה, בא בעצם להראות לך תימה גדולה, יש פה תימה גדולה, יש פה אי הבנה, משהו לא הגיוני. אומר, ובידוע שמי שהדיק את המנורה היו היחידים, 13 אנשים, בודדים. ראו פח אחד, אמרו ניקח את הפח הזה, נדליק אותו.
מי שאמר לשמן לדלוק, יגיד גם לפח הזה, לא יום אחד, כמה ימים שירצה השם לדלוק. אנחנו לא עושים חשבונות כמה הוא ידלק. אנחנו מדליקים. כל היתר מה עשו? צחקו, התייבנו, רקדו, שמחו, שכחו את התורה, בעתו. אומר ותימה על כך, שאחרי 2,000 שנה כמעט, עומדים יהודים, בין קרובים, בין רחוקים, ונרות כולם מדליקים. תראה, עברו 2,000 שנה. אתה נוסע עכשיו ברמת גן, אצל שמה הכהן, אתה נוסע אצל כל מי שחברו ודומה לו הכופר, ואתה רואה בכיכרות, אתה רואה בבתים, בחלונות, אתה רואה בתוך בית, אנשים רואים מונדיאל, אנשים אוכלים לא כשר, אנשים יוצאים לבלות במועדונים, משתכרים, בועלים בנידה, מה לא עושים? מתייבנים, עולים נשים לתורה, עושים בר מצווה לכלב, מחתנים זוגות של זכרים, נשים עם תלית, השתבח שם מולד. אתה רואה את האנשים שהמירו את דתם, שינו את תורתם, אנשים בכלל שדחקו את התורה הצידה, עומדים לך היום, מדליקים נר שמיני של חנוכה, וככה כל יום ויום. הוא אומר, ויש את האמא גדולה. הרי מי הדליק את החנוכיה? מי שנשאר יהודי. מי לא הדליק אותה? כל היתר שהתייבנו. הוא אומר, והיום אחרי 2,000 שנה, גם המתייבנים מדליקים. וזה שואל הרב, למה? שאלה יפה. אם אתה אומר אני יהודי, אז תהיה יהודי עד הסוף. אומר הנביא, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אי אפשר להגיד מצד אחד אני מאמין, ואני יודע שהכל ממנו, מצד שני לכפור בו. זה כמו חס ושלום, אישה הולכת לכותל, אבל לא צנועה. אז למה באת לפה? הרי תפילתך, זה תועבה. אין לך טיפת קדושה, אין לך תארה. עכשיו היא באה אישה לקברי צדיקים, להתפלל על הבן שלה, ואומרת לבעלה, בוא נדליק נר, ובעלה גוי. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי אתה מאמין שבסוף הכל ממנו, אבל אתה חי הפוך ממנו? עד מתי אתה יכול לחיות שאתה מבין שהכל בסוף הוא, ואתה עושה הכל נגדו שזה הוא? כמה אפשר לחיות ככה? אומר, אתה תראה, יבוא דור שיבוא משיח, ואלה שהמתייבנים האלה של היום מדליקים נרות. שואל הרב למה? והרב מביא דבר יפה. אומר שגם הרחוקים יודעים שמי שמאיר את העולם זה מזכי הרבים והיחידים. שכל נרות החנוכה הם כנגד מי שזיכה את ישראל להישאר ישראל ויהודים. והיו הם יחידים, עד כדי כך שזיכה אותם האלוקים, שגם הרחוקים יודעים מי מדליק את האור בחושך, ולמי שמזכה את הרבים. כל חילוני רחוק, תמק, כופר, רפורמי, גוי שמדליק נרות, הוא לא מדליק נרות כי משעמם לו, כי הקדוש ברוך הוא שם, אומר הזוהר החדש, בכל לב של יהודי, שם להאיר את האור בשיא החושך. למה? כי זה האור הכי משמח שיש בשנה. כך כל ילד, כל ילד, תראה לו את אורות חנוכה, נרות חנוכה, יש לו שמחה בלב. יש לו שמחה. כך אדם הכי רחוק, אתה אומר לו, אבל אתה לא מאמין בכלום. למה אתה מדיק? לא אומר לך, זה מבית אבא. שקר, זה לא מבית אבא. זה הקדוש ברוך הוא שם בנשמה של יהודי הכי רחוק להאיר את נרות חנוכה. מה זה נרות חנוכה? יחידים ששמרו על היהדות שנלחמו עליה. ועד היום הקדוש ברוך הוא אומר, אלה שנלחמו על הדת שלי, על היהדות שלי, על התורה שלי, אפילו רחוק בעוד 2,000 שנה ידליק נרות לזכותם. ישבח אותם. למה? אלה נלחמו עליי. אלה לא עזבו אותי. אלה היו שלי עד הסוף. זה אומר הרב. עדות נאמנה, אפילו הרשעים שבה, יעידו בה. שגוי, שרפורמי, ששונא דת, שכופר מומר, אפילו להכיס. עומד לך מול החנוכיה, אדם שמקלל את כל העולם. שונא רבנים, שונא דת, שונא... אבל הוא מדליק נרות חנוכה. הוא עדות נאמנה, שבסוף אלה שנלחמו עליי, אומר השם, יזכרו לזיכרון עולם. אבל אלה שהתייבנו ושינו דתם, מי זוכר את שמם?
מישהו פה זוכר איזה מתייוון שהיה לפני, בתקופה של פח השמן? מישהו זוכר שם של אחד מהם? ואם יש, נזכר שמם לדיראון עולם. מאות אלפים ומיליונים, אף אחד לא יודע איך קוראים להם. אבל מתתיהו, כהן גדול, בניו, חשמונאים, מכבים, כולם זוכרים. למה? הם שמרו על תורת אלוקים. ומפה אתה לומד ששם הקדוש ברוך הוא מעטים ביד רבים וחלשים ביד חזקים, אבל גם שם קדושים ביד טמאים, שאפילו שמעט בהם לעולם נזכרים. ולכן הטמאים גם אחרי 2000 שנה, הם בעצמם עדות נאמנה להזכיר מי היה קדוש בישראל. זה לדעת מושג. קודם כל, למה כל המדיקים נרות? כדי להעיד לך בסוף את מי זוכרים ומי מאיר את החיים. ובחושך, מי עושה אור לעם היהודים. אלה מי שמזכה את הרבים. אומר קו הישר בצדיק וב, ומביא ברמז, אומר שהרי השמש הוא נר פשוט כביכול בחנוכיה. אין מצווה להדליק את השמש. ופסק כבר מרן הרב עובדיה בעניין שמי שיש לו, לא די לו למספיק להדליק את נר השמש, חייב או לא. אנחנו יודעים מה פסק מרן הרב עובדיה. ראינו גם משנה ברורה מה כותב החפץ חיים. שולחן ערוך מביא פשיטה. אין מצווה בלהדליק נר של השמש. זה לא מצווה. המצווה היא להדליק את כל נשאר הנרות. כמה זה שאר הנרות? לא נרות. 36. מאיפה הוא מביא את זה? אומר קו הישר, כל יתר הנרות הם מצווה להדלקה. הוא אומר, ואני מביא את זה מהפסוק, שרפים עומדים ממעל לא. שרפים עומדים ממעל לא. מה הכוונה? השרף עומד מעל כולם, ממעל לא. מה זה לא בגימטריה? 36. מי עומד מעל כל השרפים? מי עומד מעל כל הנרות? ממעל השמש. אומר, מי הוא השמש? אומר, זה אפילו אדם שלא חייב במצוות, אבל צועק את שם השם בעולם ומפיץ שמו, הוא עומד מעל כולם. אשר יכול להיות אדם בחיים רחוק מתורה. מסכן, לא זכה לטעום טעמה. טעמיה, טועמיה, חיים זכו. לא טעם, לא זכה. יש הרבה כאלה לצערים. אבל הוא, יש לו אהבת השם לא מובנת. הוא, יש לו איזה מישהו שהוא אוהב, איזה רב. והרב הזה, כל פעם שהוא שומע אותו, מדבר על איזה משהו מוסר ואיזה תקציר, הוא חילוני. עגילים, זה, פירסינגים, קעקועים, אין לו בגוף, סימן, אין לו בגוף אור, טיפת אור בלי קעקוע. והאדם מחלל שבת, גולש בשבת, גם גולש באינטרנט בשבת במקומות אסורים, גם גולש בים עם מטוזות. מה הוא לא גולש? איפה הוא לא גולש? בכל אתר ואתר. אבל זה, שהוא שומע דבר תורה יפה, הוא שולח לכל 1400 איש בקבוצה שלו. אתה חייב לשמוע את זה, אבל מה הקשר? מה הקשר? אני יהודי, אומר לו. וזה אתה חייב לשמוע מה הוא אמר. אומר קו הישר, תראה מה זה השמש. השמש הוא לא מצווה, הוא לא מקיים מצווה, הוא פשיטה, הוא פשוט, שאתה לא חייב בו. אבל השמש בכל חנוכיה היא תמיד עומדת מעל כולם. למה? שרפים עומדים ממעל? לא. שמי שאצל הקדוש ברוך הוא שרף יותר ממקיים מצוות, זה מי שמזכה אחרים לקיים אותם. מי שמזכה אחרים לשמור אותם. זה לא פותר אותנו מלשמור. רק שתבינו מה המעלה של אחד שמזכה את הרבים. לכן הוא נקרא שמש. לפעמים היה רב אחד, לפני הרבה הרבה שנים, סיפר את זה הרב צדקה עליו השלום. הוא סיפר את זה שפעם היה איזה רב אחד, למד איתו, למד בפורת יוסף. והוא סיפר לו פעם, אמר לו, אתה יודע, זה השמה שלי. אז הוא אמר לו, איך יכול להיות שהשמה שלך הוא לא בן תורה? אז הוא אמר לו, מה תפקידו של שמש? ללמד אותי? לא. לשמש אותי. הרי אישה נולדה לשמש את בעלה בקודש. אומר הזוהר הקדוש, מי יש את חיל? יש את הגמרא הידועה שאמר הבן לאבא, אבא, כל מה אתה אומר לה להכין עם הכינה הפוך. אז מה זה אבא? מה אתה צריך אותה? אבא אמר לו, מספיק לי ודי לי
שמשמשת אותי בקודש ומגדלת את בניי לתורה. זה מספיק לי. אז באמת שואלים רבותינו שאלה יפה. אומר הרב צדקה סיפר, אומר, והוא, יש לו שמש שלא בן תורה. לא יודע, לא רוצה להמציא דברים, אבל סתם אני אומר, הלך עם ג'ינסים, ושבת כזה, לא יודע, אולי בבית ראה איזה ערוץ 11 של חיים יבין פעם, לא יודע. אז אמרו לו, איך זה שמש שלך? אמר לו, השמש לא אמור להיות עכשיו אחד שילמד אותי תורה, אלא אמור לשמש אותי ואת צרכיי. וכל עוד הוא משמש אותי ואת צרכיי, הוא השמש שלי. כמו שאישה, לא משנה איזה אישה, היא משמשת את בעלה בקודש, משלימה את צרכיו, מורידה לו את יצר הרע שלו, מה הוא רוצה, יש לו. אני מכיר נשים, יש להם כיסוי ראש, והיא מה לא, ובעלה מסכן ומלל. ואני מכיר נשים חילוניות עם ג'ינסים ומגפיים 40 סנטים, היא 1.50 מטר, אחרי המגף היא 1.92 מטר. ובעלה אומר לי, אני מעיד על יהדות נאמנה, אש את חיל מי ימצא? אין יותר טובה, לא מחליף אותה בשום רבנית ודתייה. עם ג'ינסים קרועים. אומר לך, יעמדו מול האלף, היא לא תרים עיניים. זאת היא לא יודע, תרים, לא תרים, אני לא יודע. מה הוא אומר? שמשת אותי בקודש. מה אני רוצה? יש לי. יש את חיל. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר, מה זה השמה שלי? לא חרוב. אולי הוא לא איזה צדיק. אבל הוא עושה, הוא משמש, הוא משלים לי את החסר. הוא משיב לי את מה שאין לי. זה השמה שלי. שתדעו לכם, להיות שמה של הקדוש ברוך הוא, למה זה נקרא שמש? מאיזה לשון? שמש. מה התפקיד של השמש בעולם? שואל הברטנורה. מה התפקיד של השמש בעולם? להאיר את העולם. מה התפקיד של יהודי בעולם? להאיר את העולם. ואיך אפשר להאיר את העולם? לגלות לך מי מביא את האור לעולם. מי הביא את השמש. מי ברא אותנו. לשמה נברנו. מי הם? אומר הברטנורה, מזכה הרבים. מי שמזכה את הרבים הוא השמש, הוא האור, הוא המאיר, הוא האהוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא. אין יותר אהוב ממנו. אשרי מי שכל חייו חי חיים, ופעם אחת ב-70 שנות חייו, הצליח לשכנע האדם, אפילו פעם אחת, לקדש על היין בערב שבת. אתה זכית שבזכותך מקדשים על היין? אתה זכית, אומר הברטנורה, שבזכותך אישה פעם אחת הלכה למקווה? זכית, אומר, אתה הארת את האור של הקדוש ברוך הוא. אתה שמש, אתה שמש השם. ושלא נדבר על רבנים כמו הרב רנק הצדיק פה, שאנשים שאני מכיר פה, השתבח שמו לעד, יש פה אנשים שמזכים את הרבים, בין בעזרה לתמיכה בארגון, בין תמיכה בתלמיד חכם, בין הוא בעצמו יוצא לזכות הרבים. אני הבאתי את הגמרא הזו, בשיעור שלי באור יהודה, על מעלת תלמידי חכמים ושימושם, אומרת המשנה בירושלמי, אומרת, יכול להיות בו הכל והכל בו, לומד ומלמד, עושה ושומר, ולא תומך במזכה הרבים, ולא מזכה את הרבים, ארור, בכלל ארור. ויכול להיות אין בו כלום ולא שומר ולא עושה. אבל תומך בתלמידי חכמים ומזכה את הרבים, ברוך הוא. למה? כי כל מטרת העולם שנזכה אחד את השני. מה זה לזכות? אדם יש לו מינוס בבנק 100,000 שקל. אתה עכשיו עשית לו שיש לו זיכוי של שקל. עשית מעשה גדול? כן. מנעת ממנו דאגות וחובות וריביות ובנקים וטלפונים וכונס נכסים לא עלינו? כן. מה עשת אותו? זיקית אותו. בזה שזיקית אותו, לזכות אותו. מה זה לזכות? לזכך אותו. זיקחת אותו, אין לו יותר בעיות. הוא מרגיש עכשיו טהור. הוא מרגיש שתבח שם מולד. אדם שמזכה מישהו, הוא גורם לו להרגיש שתבח שם מולד. לכן מעלת מזכה הרבים, אין מעלה גדולה ממנה. יש ספר נקרא חידושי ערים. הוא מביא מה ההבדל בין חנוכה לשאר הימים. בערב שבת, בתפילה, מה אנחנו מברכים? מקדש השבת. ובחגים, יום טוב, מה אנחנו אומרים? מה? והזמנים, נכון?
לא הבנתי, שבת זה לא זמנים? שבת זה לא זמנים? לא הבנתי. הרי אנשים שומרים כיפור כל שנה. והם לא יודעים ששבת אחת מנקה אותם יותר מכל הכיפורים. רבי נחמן בתורה נ"ז מביא בליקוטי מוהר"ן שמי שמרגיל ביתו בשולחן שבת, מי שמארח אנשים, גדול מעושה צומות. למה? הוא אומר, לעשות צום זה לא קשה, זה לא קשה. קודם כל זה דיאטה, שתיים זה חיסכון בכסף, שלוש אתה עושה את זה לבד. אבל לארח אנשים זה לא דיאטה, זה לא חיסכון בכסף, וזה עוד לעשות ולהוציא ולהביא ולא נגמר. אומר, ומי שעושה כך, כמו מארח שולחן שבת אפילו ביום חול, יותר מעושה צומות. למה? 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 כי אצל הקדוש ברוך הוא שאתה נותן, זה יותר גדול מהכל בעולם. ואם אתה נותן לאחרים משלך, זה עוד יותר גדול. לכן, פסח, יש לנו שבת אחת בכל השנה שנקראת שבת, ה? איזה שבת זה? של פסח. איזה שבת זה? מה עושים בה? קמחה? מי שנותן זה השבת הכי גדול. תמיד את השם גדול זה לתת. אתה נותן, אתה גדול. ומי שנותן מהזמן שלו, משקיע בישראל, משקיע מממונו, משקיע מזמנו, להשיב בתשובה, לקרב אנשים, אין יותר גדול ממנו. הוא הכי גדול בישראל. לכן אומרת התורה, אומר חידושי הערים, ככה מביא גם הרמב״ם, אם אדם אין לו כסף לשבת, מה עושה? הולך ושואל, הולך, עומד על פתחם של דתות ושואל, אומר להם, תשאילו לי, אני אחזיר לכם. אבל חנוכה לא הולך ושואל, הולך ומוכר כסותו. חג אחד, פעם אחת, בכל השנה, אדם מצווה, כדי להשיג נרות של החג, אדם מצווה, זה רמב״ם מביא את זה במפורש, שעל זה הולך מוכר את החולצה שלו. יש לך צעיף? אני קונה ממך, אני אביא לך שמן. חור. למה? מה ההבדל בין חנוכה לשבת? הרי ידוע שאם יש לך נר אחד לשבת או לחנוכה, פסקו כבר שיש שבת. ופה אתה אומר על חנוכה למכור בגד ובשבת לא, למה? למה? אומר כי על שבת, תראה איזה חידוש. אומר על שבת, הקדוש ברוך הוא מחזיר. אבל על הזמנים האלה שאתה נתת, החנוכה, אתה נתת, אתה חיזקת, אתה זיקית את הרבים, אומר הקדוש ברוך הוא, על זה אפילו תמחור את מה שיש לך, כדי להביא אחד שיחזור בתשובה. תמחור. תמחור. יש שאלה, יפה מאוד, אני אשתף אתכם. זה הרב זילברשטיין, מביא את זה. איזה שאלה יפה. אך, זו שאלה, אתם לא תאמינו מה התשובה של זה. יום אחד הלכו לבריכה אנשים, הורים, ילדים. פתאום ילד אחד עושה עם היד, צילו! תובע. צילו! תובע. המציל לא ראה, עמד שם איזה אחד, אמר, הוא תובע, הוא תובע, הוא תובע. אף אחד לא קופץ. מים עמוקים. פתאום יושב שם מישהו בסוכת המצילים, ובא איזה אמריקאי אחד, אומר לו, תקפצו כבר, זקן. תקפצו, אם הייתי יכול, הייתי קופץ, תקפצו. הוא אומר לו, צדיק, צדיק, תקפוץ. הוא אומר לו, לאן? הוא אומר לו, קפוץ, צילה תובע. אם תציל אותו, 18,000 דולר. הוא שמע 18,000 דולר, הוא השתבח שמו לעד. מה זה קפץ? אפילו היה תנין היה קופץ. קפץ, הציל את הילד. מתברר שהילד הזה שכמעט טבע, זה הבן שלו. של הזה שהציל אותו. בוא, רואה את הילד שאתה נשק אותו, מחבק אותו, אומר, כפר עליך. מה היה צריך לבוא לעשות? להגיד להוא לאמריקאי, מה להגיד לו? להגיד לו אותו דעה? הילד שלי, קח גם כסף? מה אמר לו? איפה ה-18,000? אני לא צוחק אתכם, זו שאלה שנשאל הרב זילברשטיין. אמר לו, מה, לא הבנתי? אמר לו, תראה, אתה אמרת לקפוץ, קפצתי. הצלתי את הילד? הצלתי. אתה צעקת 18,000 דולר. תשלם. אמר לו, אבל זה הילד שלך? במקום שתשלם לי, אני צריך לשלם לך? אמר לו, אין קשר. פתח את המילה, זה מילה. אמר לו, תשמע, אני מאמריקה, באתי לפה שבועיים, אתה רוצה להרקוץ אותי, אני יש לי רב,
קוראים אותו הרב יצחק זילברשטיין. בוא נלך אצלו, מה יגיד קדוש? אמר לו בוא. הלך לרב זילברשטיין, הרב זילברשטיין ישב, חשב, חשב, פסק, אמר לו, לאמריקאים, כל הכבוד לך, אתה חייב שלם לו 18,000. אמר לו, למה? אמר לו, זו ההלכה. ההוא שקפץ בדעתו, לא היה שזה הבן שלו. אתה נתת מילה, לך תציל. מה זה משנה את מי הוא הציל? שלם. אמר לו, הרב, מה שהרב יגיד, אני עושה. אמר לו, דע לך, אבל. כמו שעכשיו אתה משלם לו את ה-18,000, אחרי שאתה משלם לו דקה אחרי, תבע אותם בחזרה. אמר לו, איך? אמר לו, יש דין בתורה. אדם מותר לו להוציא מממון חברו להצלתו. ואחרי זה גם לתבע אותו על ממון שבו הציל אותו. סתם דוגמה עכשיו. אדם בא להציל מישהו מאיזה משהו. הוא שם על זה 5,000 שקל. אחרי שהוא הציל אותו והוא ניצל, הוא בא מאוד, תראה, השקעתי לך 5,000. הצלתי אותך, אני רוצה את הכסף חזרה. וואי, תודה שהצלת אותי. אבל אתה צריך שלם, השקעתי בך. יכול לתבוע ממנו את זה. למה? יכול לתבוע מחברו על שהציל אותו לא במודע. אמר לו, אחרי ששילמת לו, תבע אותו. אומר הרב זילברשטיין, תבע אותו והחזיר לו. אומר, אבל מוסר אחד למדנו בחיים. הצלת נפשות זה דבר גדול? להציל מישהו מתביעה זה דבר גדול? לתת לאדם לחיות במקום למות זה דבר גדול? אומר, וידוע שכבר פסקו רבותינו שהצלת נשמות יותר מהצלת נפשות. מי שמציל אדם בעולם הזה מטעויות, ולעתיד לבוא לעולם הבא, יהיה לו חלק לעולם הבא, ויהיה לו גן עדן, אז הוא לא זיכה אותו לחיות 20-30 שנה אחרתה. הוא זיכה אותו לחיות כמה שהוא יחיה טוב, לעתיד לבוא, ילך למקום טוב, ולעתיד לבוא מתחת המתים, יהיה לו עולם ארוך וכולו טוב. יותר גדול מזמני. אומר, יש אחד שיכול לתבוע את הקדוש ברוך הוא. כך הוא אומר. אומר מי? אומר מי שיציל את בניו. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תציל את הילדים שלי, זה ציווי. זכה את הרבים. אבל מה? יש אחד שיכול גם לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, אבא, עכשיו אני צריך אותך תשלם לי. זה מי שמזכה את הרבים. אני הצלתי את שלך, תציל את שלי. המעלה שיש למי שמזכה את הרבים, אומר הרב מקומרנה, אין לכל אדם אחר, אפילו כל היום יושב ולומד. מרן החפץ חיים, זה ראיה. פסק את זה. היה פעם בחור אברך. הציעו לו, בוא תהיה איזה רב שכונה. אמר, מה, אני יושב כל יום לומד, למה להוציא אותי מהלימוד שלי? אלה גם ככה, השכונה הזאת חילונים, פעם בשבוע באים שבת, בקושי מניין, מה אני צריך עכשיו להשקיע שם? יבוא, תלמד אותי בר מצווה, תלמד אותי הנחת תפילין, אני כל יום לומד, תן לי, יו, יו, גמו יראה, אלו יחה, אם הוא, זה עזב אותי. בא למרן החפץ חיים, אמר לו, תקשיב, נתן לו את הדוגמה הזאת. אמר לו, אני אספר לך מה ההבדל בין לומד לבין לומד ומלמד. שב. אמר לו, אתה נועל נעליים? אמר לו, כן. אמר לו, נוחות לך? אמר לו, מאוד. אמר לו, מאיפה כבודו קנה אותם? אמר לו, בחנות. אמר לו, מפעל או פרטי? אמר לו, במקרה זה מפעל הרב. למה? הוא אומר, במפעל זול. למה? אומר לו. אמר לו, תראה, פרטי, לוקח מידה, סנדלר, עושה את הזה שלו, את העיצוב שלו, את המשקיע. הוא עושה את זה מיוחד בשבילי, רבנו. אומר לו, או. אז אתה אומר שזה יקר? כן. אומר, ובמפעל? הוא אומר, במפעל הכל מכונות, הרב. 800, 900, טלאק, פלומבה, לכולם יש. אומר, נו, אז במפעל זה זול או יקר? אומר לו, במפעל זה יותר זול. או. תקשיב, הוא אומר. תראה מה אתה אומר. אתה אומר שהוא שעושה פרטי לוקח יקר. ההוא שעושה במפעל לוקח זול. אבל מי יותר עשיר? אומר לו, ברור שהמפעל. אומר, אתה מבין, לך תעשה עם עצמך, תשב באופן פרטי. זה יקר להשם. זה דבר גדול. אבל בשביל להתעשר, לך תפתח מפעל. לך תתחיל להביא אנשים. כי הסגולה לעשירות
אומר מרן החפץ חיים, זה המזכה הרבים, שכל מי שמזכה הרבים עתיד להיות עשיר. כי מי שמזכה את הרבים, אין מצב שהעשירות לא תהיה בידו. מי היה הראשון שזיכה את הרבים בעולם? מי? אברהם אבינו. אברהם אבינו שתי דורות שלמים החזיר בתשובה את כולם. מה היה? כבד במקנה ובזהב. והתנסה בכל... בסוף היה עשיר עולם. למה? אתה עושה למעני, אומר השם. לי הכסף ולי הזהב. ולי הכל. אתה עושה למעני, אני אחזיר לך? יום אחד אני אביא לך הכל. מה אתה דואג? יש בחור, הרב תקשיב, יש בחור, בא לשיעורים שלי מדי פעם, איש מרצלי הפיתוח, הוא איש, אמרתי הכל הרצלי הפיתוח נראה לי, לא משנה, איש מתוק אבל, באמת, השם מדהים, מתק, שתבח שמולד, באמת, מתוק. אני שאלתי אותו שאלה, תענה לי בכנות, הוא מתעסק בגויאבות. אמרתי, יש לי שאלה אליך. כבודו, יכול אולי להגיד לי את הסוד של ההצלחה, שאולי נלמד אחרים, הרי החיים זה החוכמה הכי גדולה. אמר לי הרב, בי נשבעתי, הייתי חילוני גמור. גמור. כל מי שאתה מכיר, כל הברנג'ה, זמרים, קומיקאים, סטנדאפיסטים, כולם איתי חברים בני בית. חילוני גמור, כל, דמיין את כל היחס שיש בעולם, כבודו עשה, על עצמו אומר לי. אמרתי לו מה? אומר, פעם אחת שהייתי בן 22, השתחררתי מהצבא. חבר שהתנדנד בין דתי לבין החילוני, לקח אותי לאיזה שיעור תורה. בשיעור תורה פה בהרצליה הפיתוח הגיע איזה רב מירושלים. והרב מירושלים אמר, רבו איתי, אם אתם רוצים להיות עשירים, תעשרו, מעשר, תתעשר, תתעשר, ותתעשר, ותתעשר. אומר, ואני בתקופה הזאת, אבא שלי ואמא שלי, היו בין היחידים פה בהרצלי הפיתוח, שהיו קצת, היה לנו חנות רהיטים גדולה, ואז זה כבר התחיל שהביאו לייבא מסין וזה. החנות שלנו למכור ב-30,000 ספה וקורסה, גם ב-3 לא הצלחנו למכור, סגרנו, התרסקנו, ואני אמרתי, טוב, כך הוא אומר, כך הוא אומר. יצאתי מהבית כנסת, לא שמעתי כלום, שעה ורבע שיעור, שמעתי רק 4 דקות להתעשר, להתעשר. אומר, יצאתי מהבית כנסת, ירדתי במדרגות, הסתכלתי ככה לשמיים, אמרתי, שומע? ככה. תקשיב, אחי, הוא מדבר עם השם. לא, תקשיב. אני מהיום נותן. כמה צריך לתת? 10, 20? כך אומר לו 30. אבל אתה, שמעת מה הוא אמר? אתה תוכיח לי, איך הוא אמר, תבחנו אותי. בסוג כתוב, ובחנו נינה בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים, והריקות ילכם ברחת בלידיי. עד שספטותכם, אתם תגידו, אבא, די, אני איפה לשים את הכסף יותר. הוא אומר, אני שמעתי אותו, אומר, תבחן אותי, אסור לבחון אותך, פה מותר, תקשיב, הוא אומר לו, אחי, אני מה מבוחן אותך? כל מה אני נכנס לי, נותן לך 3, 4, חלקים מ-10. אמרתי לו, בן כמה אתה היה? אמר לי, 49. 50. אמרתי לו, תגיד לי כמה, מה, איך? אומר, תקשיב, עברו 28 שנים מאז. אני יכול להגיד לך שב-28 שנה, כל מה שנתתי, לא נתתי מספיק. אם אני אחרי 28 שנה, יש לי 8 נכסים, 4 חנויות, 7 רכבים, אני מחזיק בהורים שלי, אני מחזיק בגרושה שלי, אני מחזיק בילדים שלי, אני מחזיק במי שאתה רוצה. אני מחזיק יחטות, ואני עושה יחטות, ושחטות. שתבר שמולד. סימן שלא הבאתי מספיק. כמה נתת? אומר, אני לא יודע, 20-30% בחודש. ולא עשיתי מספיק. אם יש לי כל כך הרבה, סימן שכנראה שהתקמצנתי. השם לא שוכח אף אחד. השם יתברך לא שוכח אף אחד. לכן צריך לדעת. שאל אותי פעם, בחור שאני אוהב, יושב פה. הרב, מה? הרב יחזק אותי בעניין המעשר. אמרתי לו, מעשר זה נטו אמונה. נטו אמונה בהשם. יש 5 חומשי תורה. יש ספר, נקרא ספר בראשית. ספר בראשית הוא החומש הכי ארוך.
עם הכי פחות מצוות. כמה מצוות יש שם? 3. כן? לא יותר. בסדר? גיד הנשא, פרו ורבו, בסדר? 3 מצוות בסך הכל. אין יותר מזה. אבל זה הספר הכי ארוך. למה הוא הכי ארוך עם הכי פחות מצוות? כדי לקיים את כל המצוות לא צריך עריכות. צריך להעריך בדבר אחד. באמונה. באמונה. יש אולם אירועים בבני ברק. עומד כבר 80 שנה כמעט. כמעט, 70 ומשהו שנה. אולמי וקשל, וקשל, משהו כזה, וקשל. זה גדולי עולם התחתנו שם וחיתנו את הילדים והנכדים והנינים שם. הבעל העולם היה מגיע להתייעץ עם מי? עם החזוניש. יום אחד אומר לחזוניש, אומר לו רבנו, אני הולך לבנות אולם, עם בית מלון, עם בית אירוח, עם משהו. יהיה שם הרבה חסד, יהיה הרבה שמחה. אומר לו, בהצלחה, בהצלחה. אומר לו הרב, שאלה, כמה קורות לשים? אומר לו, לא הבנתי. כמה מלט, הוא אומר לו. בטון, רבנו, כמה לשים? אומר לו, תגיד לי, מה, אני קבלן בניין? אני? מה, אני אחים חג'אג'? מה באת אליי? נשמה, לך לקבלן. אומר לו הרב, נשמה, אני לא עושה צעד בלעדיך. לשים קורה בבית, אני לא עושה בלי שתגיד לי כמה. עד כדי כך. אומר לו, רבנו, לגזוז ציפורניים, אני לא גוזז בשעה שאתה לא מתיר לי. על מה אתה מדבר? רשו, ככה אמר לו, טוב, כל מה שהקבלן יגיד לך, שים פי 2. אומר לו, אה? אומר לו, כמה עמודים אומר לשים? 40 עמודים? שים 80. 30 קורות? שים 60. למה? להצלחה. הוא יצא משם, בא לקבלן, אמר לו, שמע, כמה את זה? אמר לו, תכפיל. אה? תכפיל. אה? כסף, שתכפיל. עד אם הבניין הזה עומד יציב. מלא בניינים בבני ברק התנדנדו, תמ"א 38. הבניין הזה לא זז הרוורס. אבל כשהוא יצא משם, הוא שאל את החזוניש רבנו. באמת מעניין אותי. למה הכל פי 2? אמר לו צודיק, ביסודות לא מתקמצנים. שיסודות חזקים, הבניין חזק. ואם היסוד חזק וכפול, הכל שמיד הכפול. היסוד הכי חזק זה להחזיק אמונה. אמונה. ומי הוא המאמין האמיתי, אומר הרב? אומר שככל שידע יותר לדעת עבר, הווה, עתיד, ידע שמזלו עמו. אדם שיש לו מזל זה אדם שיודע היום, מחר, מחרתיים. לא רק אתמול, לא רק היום, לא רק מחר. אני אספר לכם משהו מצחיק. היה כומר אחד רצה לצאת לחופשה. סופר, תקשיבי, חיים של אבא. קומר אחד רצה לצאת לחופשה, תקשיבי. והקומר הזה אמר, איך אני אצא לחופשה? מה אני אצא לחופשה? הרי אם אני אצא לחופשה, יבוא קומר אחר, ביום ראשון לוידועים, ייקח לי את הפרנסה, וחבל, מה? אמר, מה אני אעשה עכשיו? והוא גם יעשה למנחות אולי, אחד גונב $100, אחד נועף $200, יש תעריף לכמרים, כל חטא יש לו תעריף. קיצור, אומר, יבוא איזה קומר אחר יעשה הנחות, תיקח לי את העבודה, אני אחזור לפה, לא תהיה לי עבודה. מה אני עושה? אמר, יאללה, אני אלך לרבי. אני אלך לרבי היהודי, אני אשכנע אותו, יום אחד תבוא, תעשה את זה שלך, כי אני אעשה חופש, אני אחזור יום ראשון אחרי. בא לרבי, אמר לו, אבל תקשיב, בתנאי, הנשמה שלי, זה התעריפים, לא יותר, לא פחות, ואתה, אל תגיד להם שאתה רבי, אל תגיד להם גם מי אתה, כדי שאני אבוא שבוע הבא, הכל ימשיך רגיל, ידפוק רגיל. אמר לו, מה אתה דואג? מה, אצלנו היהדות, אנחנו ככה, סרגל. אמר לו, טוב. אמר לו, רק תקשיב, לגבי העניין של הכנסייה, ו... נפל על רבי רפורמי, נראה לי, אבל לא משנה. הביא איזה רבי, נכנס ליום ראשון לכנסייה, יושב די מ-X'ים שם, נכנסת אישה, נאהבתי, בגעתי בעלי. מה את אומרת, מה וזה, והיא מספרת, מה תמשיך, שואל להשם ירחם עליהם. הוא גם שואל אותו, נו איך היה, נהנה, יש דבר שמולד. זה חלק מהתעריף. טוב, על ניאוף שלה. אומר לה, $300. אומרת לו, אוקיי, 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 אוקיי. אומר לה, רק, אני יש לי שאלה, I can? אז היא אומרת לו, of course, of course. אז הוא אומר לה, תקשיבי. תגידי לי את האמת, היית פה שבוע שעבר, לפני שבועיים, גם טען טענה כזאת, אמרתי, יו, איך אתה זוכר?
אומר לו, לא שאני זוכר, אני פשוט יודעת, אני... תגיד לי, כמה פעמים זה כבר קרה שבגד בעלך? היא אומרת לו, זה אולי פעם ה-20 שלי. היא אומרת לו, למה? יש עניין גם לכמות בתעריף? הוא אומר לה, לא, אבל אני אגיד לך את האמת, בינינו, אני רואה שאת באה, חוזרת, עושה, מבקש סליחה וזה. בואי, בינינו גם שבוע הבא בתחתי פה, לא? אז היא אומרת לו, נראה לי. הוא אומר לה, אז בואי תקשיבי, בואי ניתן לך כרטיסייה. לעשר פעמים קדימה בחצי מחיר. אמרו לו, תקשיבי, תביא לי 1,500 דולר, קחי כרטיסייה, כל פעם שנאהב תעשי ניקום, אני סומך עלייך. משעה 8 עד שעה 8-9 בערב, כל ה-LAG, איך זה, השתבר שמו לעד, מסי ורונלדו, כולם נכנסים אליו, ההוא גנב 100 דולר, אומר לו בוא, קח קדימה, בקיצור עשה קופון, יצא הרבי הרפורמי, יצא מהכנסייה, למרות שלהם מותר. שבוע אחרי חוזר הכומר, יום ראשון, יום הוידועים, אף אחד לא נכנס! טוב, הוא אומר, מה הולך פה? טוב, אולי אנשים חזרו בתשובה, רבי אמר, לא יודע מה הוא עשה פה, היו, טוב, שבוע, שבועיים, שלוש, אין קליינטים. הלך לרבי, אמר לרבי, תגיד לי, מה עשית? אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת. אצלך כל שבוע הם באים, מתאמצים, נוסעים, חבל על ההוצאות האלה. אני מנעתי ביניהם את הזה, אני הבאתי להם כרטיסייה. הבנתי לפי האחורה, מה הולך להיות קדימה? הבאתי להם כרטיסייה, אמרתי להם, קחו. אומר לו, אתה נוכל, אומר לו, אני לא נוכל. אומר לו, למה? אומר, תראה, אתם מסתכלים מה הוא עבר, אתם גובים, ואתם רוצים שהוא יחזור לעבירה, כי היא משתלמת לכם. אמר לו, אבל מה עשית בזה שמנעת מהם? אומר, אני לא מנעתי מהם עבירה, הם לא יהודים. לקחתי להם רק חצי. רבי אמיתי, מה הוא עושה? הוא לא לוקח לך כסף על העבירה שעשית, יעני פדיון נפש. הוא צועק עליך, ערם כשופר קולך! להגיד לעמי פשעי! אתה צועק על יהודי, לא כי אתה שונא אותו, כי אתה רוצה לזכך אותו, כי אתה רוצה להציל אותו, כי אתה רוצה למנוע ממנו מפלה. ובזה מה אתה גורם לו? לא לבוא שבוע הבא לשלם תעריף גבוה. את זה הרבי הרפורמי לא עושה, גם לא הכומר. אבל יהודי אמיתי, אומר הרב פה על הבדיחה הזאת, יהודי אמיתי יושב כל יום, לומד ובא ללמד אחרים על מה שהוא למד, כדי שהם לא ייתרו בטעות שעשו לפניהם, אבותם וחבריהם ומשפחתם ובני עירם. הוא טעה, תראה לאן הוא הגיע, אל תטעה אתה. כל היהדות מתבססת על דבר אחד, לזכות את הרבים, לזכך את ישראל, להגדיל תורה ולהאדירה. צא, צא למד. צא תלמד. למדת? צא תלמד אחרים. אל תשאיר אצלך במגירה. מביא, אם לא טועה, מביא את זה הרב, או שהרב עובדיה מברטנורה מביא את זה, אני ראיתי את זה במשנה בקיאתי, הוא מביא אותו שם. הוא אומר, ספר תורה מוציאים פעמיים בימי חול, שבת וחגים. אומר, ובן תורה גבוה מספר תורה, כי יוצא כל יום להרביץ אותה. אם לא ירביץ אותה וילמד אותה, איך נדע לקרוא ממנה ולהבין מה היא רוצה? לכן כל אחד שיושב פה, נשים שיושבות כאן היקרות, גברים, אחים שלי שיושבים כאן, יש לנו זכות אחת בעולם. היום, אשר אזולאי המתוק, בן 50, אף אחד לא יודע כמה זמן נשאר לו בעולם הזה. אף אחד לא יודע כמה זמן נשאר לו כוח. הרי שכתוב 70 ו-80, זה לא 70-80 שנחיה בהם, אולי נחיה 120, אבל הכוח,
הגבורה, החיים לעשות, זה 70-80 שנה. ילד בן 10-12 כבר מתחיל, אתה יודע, 17-18, יוצא לחיים. כך כל אדם בן 70 וקצת כבר זה, הוא עייף, אשר. הוא עייף. כך אותו כבר הכוח של אותה, אותו מותש. כמה יש לך כבר בעולם לעשות 70 שנה, 80 שנה? עובר לך כצל, ימינו כצל עובר. 1,000 שנים בעיניך, כיום. חיס, הכל עובר טיק טק. מה אתה לוקח מכאן? את השמש, את האור שהבאת לעולם. איך מביאים את השמש באור? משמשים את הקדוש ברוך הוא. מי שרוצה כל יום לזרוח, מי שרוצה כל יום להרים את השמש, מי שרוצה כל יום שהשמש תאיר בעולם, לשמש יש מטרה לעשות אור, וליהודי יש מטרה לעשות אורה, לעשות תורה. קחו את השיעור הזה איתכם בכל הכוח. צאו מכאן אחרי היום ותבינו, יש מעלה אחת מעל כל המעלות שבתורה, וזה מעלת זיכוי הרבים. אז יש אחד יודע לדבר יפה, השתבח שמו לעד. הרב האהוב שיושב כאן, הרב רנן המתוק, הוא איש, שמעתי אותו מדבר פעמיים, פעם, ככה אצל אוסנת היקרה ואבישי, שזכיתי שהם החם וחמה של הבת שלי. שמעתי אותו, איזה פה, מפיק מרגליות, אלם, השתבח שמו לעד. אתה שומע את זה ואתה מתענג. זכינו להיות בבית כנסת. או, אנשים השתבח שמו לעד, יש לך פה לדבר, תדבר. יש לך כסף לשים, שמישהו ידבר, תן לו. יש לך להשקיע באיזה ארגון של קדושה, שים שם את הממון שלך. יש לך כל מה שאתה יכול. רבותיי, מעשרות, זה לא רק בכסף, מכילה. זה לא אני כותב. החתם סופר מביא. ויש ספר נקרא שערי יושר. בהקדמה שלו הוא מביא. וככה הוא כותב. שמצוות מעשר היא לאו דווקא מממון, אלא גם מהזמן של האדם. הרי אתה נותן להשם משלו, והוא מבטיח להחזיר לך, גם על מה שנתת משלו. ואיך אני אקבל שנים ארוכות וטובות, ועוד שנים לעתיד לבוא? אומר השם, תן לי. אתם יודעים, בכל אדם אני אגיד לך עכשיו דבר הכי הגיוני. אני אקח אותך הצדיק שלי. עכשיו אני מביא לך 24 גלידות. טעימות בן פורת יוסף. קח מתנה. אחרי שעתן בא ממך, אחי, שמתי לב שנשארתי בלי גלידה אחת בשבילי. אתה יכול לתת לי 2-3 גלידות? לא תיתן לי? אפילו אחד תשאיר לך לטעום ולתתן 23, תראה איזה מתוק אתה. אומר השם, הבאתי לכם 24 שעות, לא תיתנו לי מעשר מזה? לא תחזירו לי קצת מזה? אז אחד מחזיר לו בתפילות, אחד מחזיר לו בהולך לשיעור תורה, אחד מחזיר לו בחסד וצדקה, במצוות שעושה. לא תחזיר להשם. תביא חבר איתך לשיעור תורה. תשקיע באיזה זיכוי הרבי, משהו. לא תחזיר לי קצת, אומר השם. לך, תעשה משהו עם הזמן שהבאתי לך. קצת בשבילי. לכן אומר, בהקדמה לשערי יושר אומר, מעשר תעשר, זה גם מהזמן שלך, תחזיר להשם. לא לעצמך. למען הציבור של השם, לאחים שלך. לך תעשה למענם. לך. סיפרתי את זה לפני 3-4 שנים, פה בירושלים, אצל הרב אפרים שהרבני שהייתי. סיפרתי את זה שם. סיפרתי אנשים שם, אך, זה אחד הסיפורים שאני כל החיים שלי מספר אותו. פה בירושלים סיפרתי את זה. זה היה על הרב בן ציון, הרב בן ציון פלמן. לא, לפני כמה שנים יצא לו ספר, אני בלי שם. יום שישי בבוקר, לפני התפילה היה עושה שיעור תורה, אחרי התפילה שיעור, במנחה שיעור, לפני ערבית שיעור ואחרי ערבית שיעור. קודש קודשים היה. הוא נקרא הגאון, הרב בן ציון, קודש קודשים היה. 5 שיעורים בשישי. ועם השנים הוא התעייף. הוא אמר לגבי, תקשיב, אני בא ל4 שיעורים מהיום, אחרי הערבית אני הולך הביתה, די, אני כבר, די, לא יכול יותר, אני עייף.
הגמרא אומרת מי זה בן זקונים? מה הפירוש של בן זקונים? מי שהלך בדרך התורה. בדרך הזקנים. זה האחרון שיצא לך והלך בדרך הישר. הוא אומר דבר פלא, אומר, הגעתי הביתה. אומר, איך שהגעתי הביתה, הבן שלי, הבן זקונים שלי, חום גבוה רותח. אומר, כל השנים שאני מזכה את הרבים ומוסר שיעורים, הילדים שלי כולם היו בריאים תמיד. טוב, קורה שיש חום וזה, אומר, התנפח כולו חום, רועד. מהר, מהר הלכנו, פיקוח נפש, דוחה שבת, טיפלנו בילד מפה לשם, מפה לשם, הילד לא מפסיק להתנפח, פתאום חשש לאיזה וירוס קטלני. טוב, בסדר, הוא אומר, אני יודע, הילדים שלי קצת לא מרגישים טוב מדי פעם, אבל וירוס קטלני, חשש לחייו. מהר, מהר, מהר הבנתי לבד שכנראה הביטול תורה שביטלתי ביום שישי אחרי ערבית, הקדוש ברוך הוא אומר לי, לא תתעסק בילדים שלי, תתעסק בילדים שלך. באתי לגבי, אמרתי לו, תשמע, לגבי השישי שלא הייתי, מכילה, שישי הבא אני אהיה. אבל לא הייתי רגוע, אומר. הלכתי לרב הגאון הקדוש, הרב יעקב קנייבסקי, זה היה אבא של הרב חיים הסטייפלר. אומר, נכנסתי לב, אמרתי לו, רבנו, רבנו ועטרת ראשנו, אני בטל ומבוטל לפניך. מעולם ילדיי לא היו מגיעים, הגיעו למצב כזה. מזכה את הרבים, קצת חום, קצת התקררות, אבל הילד שלי במצב אנוש, הולך למות? אף פעם זה לא קרה לי. אף פעם לא הייתי עסוק בענייני ילדיי. הייתי עסוק בענייני ילדיו. אומר לי, למה אתה מקדים לי? מה השאלה? אומר לי, הבן שלי הגיע למצב אנוש. נו, והוא עדיין בית חולים הרב. אומר לו, ומה קרה? אומר, אני ביטלתי ביום שישי שיעור תורה. איך שביטלתי את השיעור תורה, באתי הביתה, הילד שלי ככה היה. אמר לו שלא תעז לעולם לבטל שיעור תורה. כי מי שמבטל תורה מובטח לו שלא יהיה לו רגע דל בחייו. יש מתעסק בבניו ויש מתעסק בבניו. תתעסק בבנים שלו, לא תתעסק בבנים שלך. שמעת? כי מי שמבטל תורה מתעסק בילדים שלו. קיבל על עצמו לחזור יום שישי לדרוש. איך שיום שישי הוא מגיע לבית מדרש, הילד לפני זה קצת חזר הביתה, הגיע אחרי זה לסעודה, הבן שלו יושב בשולחן בריא, לא קרה כלום. אני פעם אחת בחיים שלי ביטלתי שיעור תורה. היה גשם כמו היום, אבל היה גשם, לא ראו את הכביש. ואני לילה לפני זה לא ישנתי, ולא הרגשתי טוב, הייתי מקורר. תמיד בתקופה הזאת, במעבר הזה, קצת אני ככה, קצת חלוש. לא הרגשתי טוב, הייתי אצל אורי הספר, הוא סיפר אותי, יום חמישי היה, היה לי שיעור בחולון. התקשר, מזמין השיעור אמר, כל תל אביב, חולון בת ים, משותקת, פקקים, שיטפונות, לא יודע אם יבואו אנשים. ואני תמיד אמרתי, לא מבטלים שיעור תורה. אבל הקדוש ברוך הוא מה זה חינך אותי. והייתי עייף, אמרתי ככה, יצר רע שיחק בי. אמרתי, תראה, אני אחרי תספורת, אף פעם אני לא עושה את זה לפני שיעור. אני כולי מאגצץ, אני חייב מקלחות, מקווה, עד שאני אגיע אני לא אספיק, ועד שהמקווה ולשיעור, וגשם זלעפות, ואני גם עייף, וגם. אמרתי לרבי אברהם, בטל את השיעור תורה. אברהם, אתה זוכר את זה? אי אפשר לשכוח את זה. אני בדרכי הביתה, רבע שעה לפני שמגיע הביתה, פנייה בכביש החוף כזה ימינה, קצת חדה. איך שאני מגיע לפנייה, הכביש ריק לפניי. לוקח את ההגה ימינה, קצת חד, ואיך שלקחתי ימינה, האוטו התפר... בכביש החוף במהירות 110. ופוף במעקה. 9 מכות במעקה, פוף, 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 פוף. 400 מטר בערך של מכות, ואני יושב באוטו, ובום, בום, בום. האוטו נעצר, אחרי זה חצי דקה. יושב באוטו, ראיתי כבר את הסוף. אמצע כביש החוף, האוטו שלי ככה עומד. אנשים מגיעים, לפניי לא היה אף אחד, כולם עוצרים מאחריי, באים פותחים את הדלת, צועקים, הוא מת, הוא מת, אמבולנס. אני יושב באוטו ככה. מסתכל עליי מישהו ואומר, הוא מת, הוא מת. אומר לו, מי מת? צועק, הוא מת. אני אומר לו, אחי, איזה מת? אני עושה ככה לעצמי, שאני עדיין פה.
אני יוצא מהרכב, מסתכל על הרכב בלם, אומר לך, אחי, אתה בסדר? אני אומר לו, בסדר גמור, לא היה לי אפילו כאב בציפורן. כלום. יום אחרי יצאתי לשיעור תורה, מוצא שבת הייתי בשיעור, ראשון כבר הייתי בבית שען בשיעור, רגיל, מגביע אוטו. האוטו, אם זה האוטו, זה השאסי, ככה, כל האוטו מאחורה השאסי נשאר מקדימה. הגלגלים על הברזל. אין צמיגים. כל מי שראה אמר, ודאי יש איזה מת באוטו. אסור לבטל שיעור תורה, זה מה שהבנתי. לא מבטלים שיעור תורה. כמה צריך להבין את הדבר הזה. קהל קדוש, מושב קדוש, אדם קדוש. אשר, כולנו פה רוצים לאחל לך מזל טוב, ולשיר לך, היום יום הולדת, היום יום הולדת. היום יום. קודם כל אני, לפני שנצא ונסיים, אני רוצה להודות לכם על השעה המתוקה שישבתם איתי בשיעור הזה. אני רוצה להודות לכם שהגעתם, שהוזמנתי, ששמעתם אותי, שנשארתם, שהייתם כאן איתי. אני בתקווה, מקווה שכולנו פה התחזקנו, בלחזק אחד את השני, בלהעיר אחד לשני, בלתת עזר ומענה אחד לשני. אני מקווה שנצא מכאן הרבה יותר מחוזקים, לתמוך, לסייע ולזכות את הרבים, לעשות עוד תורה בישראל, במיוחד בתקופה כזו חשוכה, עם המון חושך, עם המון שנאה לדת, עם המון מלחמה ביהדות, עם המון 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 אלימות ברחוב, עם המון רציחות ודקירות בכל מקום ומקום, עם מלא זנות בלתי פוסקת, שלצערי אפילו הקורונה שהגיעה לא עצרה ולא הצליחה להפסיק אותה. זה היה נראה שזה נעצר, אבל שזה חזר, זה חזר פי עשר יותר רע. אנחנו בתקופה שהאחים שלנו הולכים לאיבוד, שלצערי פה הכל כבר לא יודעים לאן זה עוד הולך מכאן. בתקופה הזו, אם יש דבר אחד שאני רוצה שתיקחו איתכם עד 120 שלכם, זה תזכו את הרבים. תעשו ותהיו השמה של האלוקים שלכם. תאירו את האור בעולם. תאירו לכולם. ותזכרו, מי שנותן את הזמן למען הבנים שלו, השם ייתן למען הבנים שלך. מי שמשקיע בילדים של השם, השם ישקיע בילדים שלך. והזמן שאתה נותן לי, אומר השם, אני עתיד לבוא להחזיר לך. אין כמוך. מי? מי שמזכה את הרבים. כל אחד לפי מעלתו ודרכתו ויכולתו יעשה ויצליח. תצאו מכאן, כל אחד יכול להזמין שיעור, תזמינו שיעור. כל אחד יכול לקנות ספר להביא לחבר, תקנו, תביאו ספר לחבר. יש שיעור תורה, שלחו פלקטים, תעלו בסטטוסים. יש לכם היום את כל המדיה הזאת שהחריבה את העולם. אולי מהחורבה הזאת נבנה משהו קטן, נציל משהו קטן. אתם תשקיעו את החיים בהשם יתברך, לא יוצאים מפסידים מזה. הלוואי שהתחזקנו בשיעור הזה. מי שבעזרת השם ירצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת של הסביבה שבה הוא גר, לבית שלו, פה לישוב, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל הקדשה, לכל מטרה, בכל יום ושעה, אפשר להזמין דרך רבי אברהם שלנו ב-052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעור 052-977-1033. קהל קדוש, רגע לפני שנצא, יש לי עוד שיעור בירושלים השבוע ביום חמישי וגם בשבוע הבא. מי שרוצה לדעת כתובת של השיעור, שעה, מיקום, יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה. בקבוצה הזאת אפשר להתעדכן תמיד על כל עדכון שקשור אליי ולארגון. המספר להצטרפות לקבוצת וואטסאפ החדשה שפתחנו שבוע שעבר, קבוצה חדשה. הקבוצה, המספר של הקבוצה זה 050-90-80-989. לשלוח הודעה, צרפו אותי לקבוצה החדשה, יצרפו אתכם. קהל קדוש,
ישוב אדם, אשר אזולאי, אני מודה לך על הערב, על מי שאתה, על הנשמה והלב הטוב שבך. אני מודה לך שאתה קיים. ולעוף שלי, אבישי, שזכיתי שלבת שלי יש כזה חם, חמש, שתבח שמו לעד. קהל קדוש, אהובים שלי, עמית האהוב שלי, אריה חתן היפה שלי והאהוב שלי, שם ישמור אותו כפרה עליו. הרב רן, תודה שהיית, הגבאי המתוק, כל מי שקיבל אותי בסבר פנים יפות, היום זה כבר לא מובן מאליו. היום הקינה והשינה טורפת אחד את השני. כשאתה בא היום אפילו בבין תורה לבין תורה, אתה רואה כזו הערת פנים וכזו קבלת פנים, אני אומר לך, אמיתי, לא מובן מאליו בחיים. אני מודה על זה. תודה רבה. שיהיה לנו ניסים ונפלאות כל ימי חיינו, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.